זה למה אני דופק את עצמי כל הזמן? למה אני לא רוצה את זה? אליאת, זה איך אני בגעתי בעצמי באיזשהו מקום? לא יודע איך בגעתי. למה? אתה מאמלל את עצמך. אוקיי, כי אני בוגד בעצמי, אני מאמין שהדרך היא כזאת, זה לא ככה, אז אני בוגד בעצמי, בדרך עוד דרך, כי... אתה דופק את עצמך. בדיוק. אתה, יש מציאות. אם תגיד אני רוצה את זה איך שזה, אין בעיה. לא, מה פתאום אני אגיד לך את זה רוצה את זה איך שזה, אני מחפש בעיות. מה, אני סתם באתי לפה, זה, אני רוצה למצוא איזה בעיה, שיהיה משהו מעניין. אז אתה מתחיל לשקר קצת, מתחיל לשקר פה, מתחיל לשקר שם, ואת פתאום לך איזה בעיה ענקית. אתה מבין? עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא יביא, אתה יודע מה? מה שקורה קורה לא אכפת לי. Okay, זאת השאלה. אבל קודם כל, כדי להגיע לתשובה לזה, אתה צריך להבין קודם. קודם כל, אתה צריך להבין שאני אומר לך עוד פעם, אם במוח עוברת לך מחשבה לא אמיתית, כמו לדוגמה, אני לא יכול. לא יכול, שער בסוף. אין, אתה לא אומר שום דבר לא נכון. אתה אומר לא יכול, נפסלת. אתה אומר אי אפשר, נפסלת. אתה אומר בטוח שלא, נפסלת. אתה אומר בטוח שכן, גם נפסלת. אני לא בטוח. לא, גם אני לא בטוח. תגיד, לא יודע. לא יודע. תגיד, אולי אני בטוח, אולי לא בטוח. תגיד, בטוח חלקית. תגיד, בטוח חלקית. אני כרגע מבין שככה. דייק, צמד לדברים. כל התהליך הזה יוביל אותך קודם כל להבנה בסיסית ביותר, שהסיבה היחידה שראה לך בחיים, היחידה, קח את כל הצרות בחיים שיש לך, שהיו לך, שיש לך ושעוד יהיו לך אפילו. אנחנו גם פותרים את הבעות שעוד יהיו. לא רק את הבעות שעוד יהיו, קח גם את הבעות שיכולות להיות. הכל זה רק מסיבה אחת. כי אתה לא מתאים לך שיהיה אחרת מה שאתה רוצה. זה הסיפור. עכשיו, אם אתה מכיר בכך, זאת אומרת, איפה כל האנרגיות שלך צריכות להיות, את מה לשנות? התפיסה שלי. נכון. ואני אחזור עוד פעם. ואם עוברת לך מחשבה בראש, שאומרת לך, איזה עולם מגעיל, אני לא יכול לתת אמון באנשים. זה מחשבה אמיתית או לא אמיתית? היא אמיתית, אבל לא באמת אמיתית. היא אמיתית, אני באמת הבעיה שאני לא יכול לדעת. כאילו, אני חושב את זה, אבל... אבל לא זאת הבעיה. הבעיה היא שאני לא מתאים לי... כן, כן, הבנתי. זה לא הבעיה, זה המחשבה שלי, אבל זה לא הבעיה. הבעיה שאני לא רוצה שזה יהיה ככה. אם היית רוצה, אתה יודע דרך אגב למי אין בעיה? אני מכיר מישהו אחד בעולם שאין לו בעיה עם זה שהמציאות היא ככה. שמה? שאין לו בעיה עם המציאות בשום דבר. אני אגיד לך, תראה, חכה. מכיר כמה כאלה. חכה. בתחולים למי, עצמחים. מדהים, מדהים. עכשיו, אני מכיר מישהו שאין לו בעיה עם מה שקורה בעולם, וגם אם יש לו בעיה, אני אומר לך שהוא לא משנה את זה גם אם הוא יכול. מי זה? אלוהים. אבל הוא קיים בכלל? כן. מי אמר? אולי כן, אולי לא. הנה, בוא נבדוק. מה זה אלוהים? שאני אומר אלוהים? אתה, זה אתה. לא. אני מה פתאום, אני לא אלוהים. לא אתה, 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 אני, הוא, כל אחד. לא, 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 אני לא אלוהים וגם אתה לא אלוהים. אל תנסה להיות אלוהים, תקשיב. לא, לא להיות אלוהים. אני אסביר לך, תקשיב, שכח, נכף, לא אלוהים. אתה יודע למי לא מכריע שהמציאות ככה? לאלוהים. למציאות. המציאות... בסדר, מה אכפת לי במציאות? אתה חייב חשבונה. מה זה מה אתה חייב במציאות? אתה בתוך המציאות. אז אני חושב שאני במציאות, לא אוקיי, אין בעיה. אתה חושב אותה, אני נמצא בתוך המציאות. נו. אז תתחיל להתעניין מה המציאות רוצה. מה היא רוצה? אני יודע מה היא רוצה? כן. היא רוצה לרשיעה, אז בואו נפי שאני אעשה. זה מה שקורה. שתצא מה... אני אשאר, אתה רק נתת לי סתירה, תן לי, מה רוצה שאני אעשה? ניתן לך חזרה. אני מסביר לך עוד פעם. אולי לא גם. רגע, חברים. אני פחד ממנו. לא. אולי לא חברים, שעצמו. אולי באמת זה כיף. אני מסביר לך עוד פעם. המציאות כרגע, אתה יודע מה היא רוצה שיקרה. אני לא יודע מה. אז אני אגלה לך בסוף בשום שום. נגלה לי. בדיוק שום. את מה שקורה עכשיו. או זה שום. לא, שלא ישמעו, יותר מדי אנשים, שלא ידעו. נגלה לי. המציאות, אם אתה רוצה לדעת מה המציאות רוצה שיקרה, תסתכל פשוט מה קורה. המציאות רוצה שעכשיו יהיה פה שולחן, שעכשיו יהיה פה כיסא, זה מה שהמציאות רוצה, שיהיה פה יקיר, ושאתה תשב ככה, זה מה שהמציאות רוצה. המציאות שלו. לא, המציאות הזאת, זה, זה. זה לא לנו מתכוון. כשאני אומר אלוהים, אני מתכוון לזה, בסדר? יש אלוהים, אין אלוהים. יש, זה זה. מה זה אלוהים? זה. אבל איך הגענו לזה? אבל לא משנה. מה זה זה? מה זה זה? העולם, היקום, הקוסמוס. איפה שאתה חי? איפה אתה חי? חלק מהמציאות.
זאת אומרת, מה שאתה רוצה להגיד לנקודה תחתונה, האחרונה, שלא משנה מה קורה במציאות, תקבל אותה איך שהיא. למה? זה המציאות. כי זה המציאות, כי אם אני אחשוב אחרת, אני אסבול. כי אם אני רוצה שהמציאות תהיה אחרת, אז אני יכול כל הזמן לסבול בגלל זה. אבל זה המציאות, זה המצב עכשיו הקיים. נכון? אם עכשיו היא שפכה עליי, הוא לקח שפך עליי את הכוס מים. אבל אני לא רציתי שזה המציאות, אז אני הלכתי, לא משנה, לא הקפתי, זה לא משנה. אני סובל בפנים, אבל אם אני אקבל את זה... אז אם לא תקבל את זה? לא דבר. תסבול. תסבול. אם אני לא אקבל את זה, אני אסבול, כן, שתראה, אבל לא בסדר. עכשיו, אנחנו בואו נסתכל את הדבר הזה. חדרים, תעצור. בואו נסתכל את הדבר הזה, כי אפשר עוד להסתעף איתו... עוד חודש. למלא מקומות. למה זה קורה? איך אני יכול לרצות? אני רוצה להסביר את הקו הכללי. הקו הכללי אומר שהפוקוס, במקום לעבור לאשים החוצה, היא אשמה, זה אשם, הוא אשם, הם משקרים, הבוסית שלי אשמה, זה אשם, תראה איזה עולם מושחת. אני אשם. אף אחד לא אשם. לא, לא אני אשם אשם. אבל מי שאשם. כי אני רוצה... הסיבה, זה כי אני לא רוצה את זה. בדיוק, זה הבנתי. אם בא לך לבוא למישהו בתלונות, תבוא לעצמך. אם אתה אומר, עכשיו אתה יכול להגיד, ולמה אני לא רוצה את זה? כי ככה המציאות רוצה. המציאות גורמת לי לא לרצות את זה. אז אתה אומר... ולכן אני אקבל את זה, שהמציאות גורמת לי לא לרצות את זה, ושאני סובל מזה. זה עזר, רק... ואיך אני מקבל את זה? איך אני מצליח לקבל את זה? מה אני עושה? שדע לך. שאלה קשה. זאת אומרת, אם אני עייף, המציאות אומרת לי שאני עייף. ואם אני רוצה משהו? ואם אתה עייף, המציאות אומרת לך, אולי אתה לא עייף, אז ניסה לך גם את הספק, אם אתה עייף או לא. טוב, הרעיון, המסר הוא ששלב א', קודם כל תסתכל על הדברים כפי מה שהם. וכפי מה שהם הראשון, מביא אותך לנקודה להסתכל פנימה. הבעיות, רבי נחמן אמר, כל מקום שתראה פסולת, פסול לך. כל פעם שתראה פסולת, תתלה אותו בעצמך. אם אתה רואה איזה בעיה, תבין שאתה הבעיה. מסתכל על הבעיה, או, הנה יש בי בעיה. לא משנה מה הבעיה, איזה בזוכך. לא משנה איך צורם את זה, בסוף הבעיה היא שאני לא רוצה את זה. לא משנה מה קרה. הבנו את הנושא. תגיד לי תסביר. עכשיו, אל תסביר,